יא! מה את עושה? מה זה, שופינג? למה? מה, זה נגמר? מה אבא? אבא הולך לאיפה? לעבודה. איפה אבא עובד? כן, אבל איפה העבודה של אבא? איפה אבא עובד? איפה? בייקרי, נכון. ומי עוד עובד עם אבא בבייקרי? מי עובד עם אבא בבייקרי? איך קוראים לשף שלנו? איך קוראים? מי עושה את הלחם? מי עושה את הלחם בבייקרי? לא. את רוצה את המצלמה? מה את רוצה? את המצלמה? אז תגידי, אבא, אני רוצה את המצלמה. מה זה? אז תגידי לאבא, איך קוראים לשף שלנו? איך קוראים לה? מי מכין את העוגיות בבייקרי? אדר, נכון. ומי עוזר לאדר? מי עוזר לה? תגידי לי. מי עוזר לאדר? איזבל, מה את עושה? מי עוזר לאדר? איך קוראים לו? ג'יי? ג'יי, נכון. ואיך קוראים לילדות שעובדות בבייקרי? איך קוראים לבנות? מי יש לנו בבייקרי? יש לנו את... איך קוראים לה, לילדה שעובדת בבייקרי? לין? לינדה, נכון. ומי עוד? מי? ג'וג'ו מאמי עובדת בבייקרי? לא, איפה ג'וג'ו מאמי עובדת? איפה ג'וג'ו מאמי? בגן, נכון. של מי הגן? גן של דניאל? לא, של אבא. גן של אבא? לא, נכון, של איזבל. תיזהרי הטיפלי. ואיך קוראים עוד לילדה שעובדת עם אבא? יש לנו את לינדה, נכון? ומי עוד? יש לנו את... מי? איך קוראים לה? מי? איך קוראים לילדה? מי? מיקי. נכון, מיקי. ועוד ילדה קוראים לה... אמא, נכון. אמא ילדה גדולה. איפה אמא? מה היא עושה? מה אמא עושה? מכינה מה? את לא יודעת? אני לא יודע, אני לא מבין מה זה. מה אמא עושה? אמא עושה אוכל, נכון. תודה אמא, נכון, תודה. דודג'אן? היא מכינה דודג'אן? איפה דודג'אן? תיזהרי. תרדי יפה. תראי איזה בלגן. מי עשה את כל הבלגן הזה? מי עשה את כל הבלגן הזה? איפה דניאל? אבל איפה הוא? איזבל, איפה דניאל הלך? איפה דניאל? איפה דניאל? הלך עם אורניה? אורניה פופו? ואיפה דניאל? תעזבי את הכיסא, ככה נפלת פעם קודמת, את זוכרת? איפה נפלת? תראי לסבתא. איפה נפלת? תראי לסבתא, איפה נפלת? איפה? פה נפלת? ואיפה קיבלת מכה? תראי לסבתא, בואי נראה לסבתא. תרימי את הראש. וואו.
מה זה? מה זה? את מנקי? לא, תבקשי יפה. אמא, תגידי שלום לסבא וסבתא. אמא. תראי להם את הבטן, show them the button. No, it's better. Hey, little, show them. It's too much. תראי לי. איזבל, תגידי ביי ביי לסבתא. נשיקה לסבתא. מה את עושה? תגידי שלום לסבתא. תגידי ביי ביי למצלמה. ביי ביי. מה, את מנקה? תגידי, את לא אמרת לסבתא תודה שהיא קנתה לך את כל הבגדים החדשים, נכון? תגידי לסבתא תודה. לולי, תגידי לסבתא תודה. על מה? על הבגדים, נכון? מה היא קנתה לך, סבתא חול? מה היא קנתה לך? בגדים, אבל איך, מה זה? בגדים, נכון, אבל כל הבגדים יש להם אותו שם? לא. יש לזה שמות אחרים. איך קוראים לזה? מכנסיים, נכון? ולזה? מה, את לא יודעת? בגדים, נכון, אבל איך קוראים לזה? לזה. מה את לובשת? מה זה? זה מכנסיים? זה מכנסיים? איפה מכנסיים? ומה זה? מה זה? יאללה, אני רוצה שתגידי תודה לסבתא, מה זה? חול? חולצה. וזה פה ששמים על הרגל, איך קוראים לזה? מה אין לאבא? מה אבא לא שם? אבא צריך לשים? מה חסר לי פה? גר? גר? איזבל, אין גרביים? איפה הגרביים שלך? לאמא יש גרביים? ומה שמים על הגרביים? לאן את עולה? לאן? את תיפלי. תרדי למטה יפה. איזבל, לרדת יפה למטה. תודה רבה. איפה הנעליים שלך? הראית לסבתא את האדידס שלך? איפה האדידס? וואו, איזה אדידס. ואיפה הנעליים של הליידי? איפה הנעליים של הליידי? את רוצה שאבא יביא לך את הנעליים של הליידי? תראי לסבתא איך את הולכת עם הנעליים של הליידי. הנה. וואו, איזה ליידי, איזבל. של מי הנעליים האלה? של איזבל? לא, זה לא של איזבל. של אמא? אבל ליידי לא הולכת עם הגב, תשימי את המגב פה. ליידי הולכת בלי מגב. איפה התיק של הליידי? יש לך תיק של שופינג? כל הכבוד, תנקי פה, תעשי לי טובה, תנקי את הרצפה פה. תורידי את הנעליים של הליידי, אחרי זה נשים נעליים של ליידי. תורידי אותם. תורידי את הנעליים. תנקי פה את הרצפה, תראי כל מה זרק פה? כל זה צ'יפס. הנה, פה, תנקי פה. מה זה? יאללה, תגידי ביי ביי לסבא וסבתא. תגידי למצלמה ביי ביי. נשיקה לסבא וסבתא. Kiss bye.